כשנפצעתי אני גיליתי את הכוחות שבי. והבנתי שאני מיוחדת. עיניים כחולות, טלטלים, ובלי רגליים. אני פסקל ברקוביץ', גובה מטר, שוקלת 40 קילו, ואני יושבת בכיסא גלגלים. עוד 7 קילוגרמים. אני מתאמנת ב-13 ענפי ספורט, אבל בעיקר קייק, פעמיים ביום. השתתפתי בתחרויות הספורט הגדולות בעולם, ועכשיו אני בדרך לעוד אחת כזו, טוקיו 2020. אני מקשיבה לאור שבי, אני מקשיבה לעוצמה שבי, אני מקשיבה לחלומות שלי. ברגעים שהייתי כלום ממש, הרגשתי שאני חזקה, שיש לי את זה בפנים. אני מתאמנת בלראות את הטוב, בלחיות בטוב, בלאהוב. אני אוהבת עבודה קשה והתמדה, ובבחינתי הרע שבחוץ נשאר בחוץ. לני פאוור זה להיות עצמך, לחפש את הדרך שלך בדרך שלך. כל אישה יש לה כל כך הרבה מורכבות ועוצמה ויופי וגוונים. מבחינתי כל אישה היא השראה מדהימה.